היי, שלום, כאן רם נבון, ומה שאנחנו רואים פה זה קבוצה שהגיעה מאזור ירושלים ותל אביב, חבר'ה צעירים, שבעצם אני מסביר להם פה כל מה שקורה במשלה ההידרופונית שלי. במסגרת הקבוצות שמגיעות לכאן, אנחנו עושים להם סיור אקולוגי, ומה שאנחנו רואים פה זה למעשה הסבר על איך נעשה בעצם הגידול בהידרו. ברקע אנחנו גם רואים פה את החן עצמו עם הצמחים השונים שגדלים. לאחר מכן אני אקח אותם ואני אעשה להם סיור ואני אראה להם את התהליך של ניקוי מים אפורים. אנחנו נלמד היום גם על כל הנושא של ניצול מי קולחין. אנחנו נראה את הגינת ירקות. אולי בהמשך תוכלו לראות בווידאוים נוספים את כל מה שאני מדבר עליו כרגע. בדרך כלל הקבוצות שאנחנו מקבלים מורכבות מאנשים שיש ביניהם איזשהו קשר. במקרה הזה זו הייתה קבוצה שהתארגנה למעשה דרך הפייסבוק והגיעו אלינו בערב יום כיפור וישארו כאן עד מוצאי יום כיפור.